I hope you guys enjoy the Ask Project as much as I enjoy making the Ask Project. For me to do it, especially during COVID, it costs a lot of money. Please consider donating. See details in the description below if you can. If not, keep watching, viewing, and liking. מה הסבא וסבתא שלכם, רגע, זה ההורים או סבא וסבתא שבאו לארץ? סבא וסבתא. אוקיי. מה הם ציפו שיקרה שהם הגיעו לארץ ביחס לערבים, ביחס כאילו לא הבנתי את השאלה. כשהסבא וסבתא שלכם באו, מאיפה הם באו? באו מפולין. פולין. מה היו הציפיות שלהם לגבי הערבים? הם חושבים שישתלב עם הערבים, לחיות עם הערבים? להשתלב. כן? יש סיפורים כאילו מהמשפחה? מה הם אמרו? לא היו סיפורים מיוחדים, גרו בתל אביב, והערבים גרו ביפו, חיו בשלום. הם חשבו שזה פשוט יהיה ככה, ולא תצא מלחמה מזה. אתה נולדת בישראל, אתם? נולדתי בחו"ל. איפה? בעיראק. עיראק. כשההורים שלך באו מעיראק, כנראה שהיית ילד, אני מניח. בן חודשיים. מה? בן חודשיים, אתה לא... זה לא היה, כן, אתה לא החלטה שלך. כשההורים שלך באו מעיראק, מה הם חשבו שיהיו עם הערבים פה? שיהיה שלום איתם, שיסתדרו, שיהיה ריב? הם לא חשבו, הם שנאו אותם. הם שנאו אותם? שנאו אותם מאוד. למה? כי את המשפחות של ההורים שלי רצחו אותם בחוץ לארץ. בעיראק? כן, בעיראק. איפה? בגדד? בבגדד. אז כאילו הערבים שם... הערבים רצחו יהודים שם. אז היה שנאה, כאילו... שנאה חזקה, כן. אוקיי. כשהם פגשו פלסטינים פה, ערבים פה, הם הרגישו שנאה? כן, הם לא אהבו אותם מאוד. הם שנאו אותם. אוקיי. אבל השאלה, מישהו מחו"ל שואל, מה, הם לא חשבו שיהיו מלחמה עם הערבים שאם יבואו לכאן? מה הם ציפו? לא חשבו על מלחמה. לא חשבו על מלחמה, אז למה באו? חשבו שזה מדינת היהודים, ופה יהיה שלום, ופה יהיה טוב, והכל יהיה בסדר. מאיפה באים המשפחה שלך? זה הודו או תימן? חצי חצי. חצי חצי? חצי תימן, חצי גרמניה. גרמניה, אוקיי. אני בולגריה וצברים. אוקיי. מה אתם יודעים שהסבא וסבתא או מי שבא לכאן, מה הם חשבו שיהיה עם הערבים? שהם יסתדרו, שלא יסתדרו? לא חשבו. אוקיי. מה זאת אומרת לא חשבו? לא חושב שזה היה בראש בכלל. אוקיי. אפילו לא חשבו כאילו שיהיו ויכוח עם הערבים פה? הם הגיעו לארץ בגלל שהם חשבו, אתה יודע, כל אחד היה את הסיבות שלו למה הוא הגיע לארץ. ניסו לברוח ממה שהיה ואיפה שהם היו. וזה היה מחשבה הישרדותית להגיע לארץ, ולא חשבו מה יהיה הלאה. אוקיי, מאיפה עלית? מצרפת. מצרפת. באיזה שנה? 1967. אוקיי. אז מה חשבת שעלית שיהיה פה עם הערבים? אם אתה מדבר איתי על הדבר הזה, זה לא מתאים לי. למה? ככה, כי זה לא מתאים. מה זאת אומרת לא מתאים? זה לא מתאים, כי קודם כל אין לי בעיה לחיות בדו-קיום. לא, לא ציפיתי שתגיד משהו חוץ מזה. לא, אני לא יודע, תשמע, אני חי עם הדו-קיום כבר שנים. אז שבאת חשבת שיהיה דו-קיום, זה השאלה. נכון, תמיד היה דו-קיום. אוקיי. רק יש כאלה שעושים את זה. אוקיי. איך הם עושים את זה, לפי דעתך? הם עושים את זה באנטישמיות שלהם. אנחנו מדברים על הערבים? אנחנו מדברים על היהודים ועל הערבים ביחד, גם כן, כולם ביחד. אוקיי. לא, אבל מי שעושים את זה עם האנטישמיות שלהם, על מי אתה מדבר? על הערבים או על אני מדבר גם על היהודים וגם על הערבים. הם שנאה, כאילו, בקיצור, לא רק... שנאה אתה מתכוון. בשנים האחרונות, כן. בשנים האחרונות, כן, אבל ככה, בשנת 67 כשעלינו, לא הייתה את הבעיה הזאת. לא היה לנו סורגים בדלתות, בחלונות, לא היה לנו דלתות. לאן עברת ב-67? איזה אזור? ללוד. ללוד. והערבים ויהודים לא הייתה הסתדרו? לנו אף בעיה, לא. אף פעם לא הייתה בעיה. עד היום אין בעיה. מסתדרים איתם יפה מאוד. מי שלוקח את זה קיצוני, זה בעיה שלו. סבא וסבתא שלך, מאיפה הם? סבא וסבתא שלי שניהם נולדו בארץ. נולדו בארץ. מאיפה ההורים שלהם? היא אומרת לא. סבא נולד באלג'יר, סליחה. אוקיי. מצטערת. ומאיפה? סבא מאלג'יר וסבתא נולדה בארץ, אבל ההורים שלה מצרפת. אוקיי. מה הם חשבו? פולין ואז צרפת ולוקסמבורג אוקיי. שבאו מאלג'ירס או מפולין, מה הם חשבו שיהיה עם הערבים? מה הם חשבו? לפי דעתך. לא יודעת.
נראה לי שסבא שלי אלג'יר זה קצת ערבי בדרך מסוימת, אז נראה לי שהם לא כל כך חשבו. הם לא כל כך מה? לא חשבו, לא התעסקו בזה. הם חשבו להסתדר עם הערבים פה? כן, חד משמעית. אמא אומרת כן בצד, היא לא רוצה להצטלם. אוקיי, והצד הפולין, יש לך מושג מה הם חשבו? וגם חשבו להסתדר. להסתדר, פשוט להסתדר, חד משמעית. אפילו שזה ישראל, שהם חשבו לקלוט את הערבים, חלק מישראל, כאילו, כן. אם הבנתי נכון? לחיות יחד איתם. אמא מסכימה מהצד. לחיות ביחד. לחיות ביחד, הבנתי. So wait, I already asked you what your background is, and you said half Libyan? Romanian, half Libyan, yes. Half, okay. When your family from Libya or from Romania? When did they come around? What years? My mother came from Romania at the very first day of the Six-Day War. Okay. And my father's family came in, I think, in 49. Okay. From what you know, you're not them. What did they think was going to happen with the Arabs? They thought. What did they think? They lived together. I mean, they lived The together Arabs, back the local then. Arabs, the Yes, Palestinian the Arabs. local- You mean? I mean, back then in the 50s, 40s, 60s, it was very different. Very different from now. I think just because politics. And back then, all my father's family spoke Arabic, and they learned Arabic at home. And I think they think of the Arabs differently, more like in friendship, more like. Who's they? Your My father's father's family, Your father's yeah. family, because they come from a similar culture. Yeah, from a similar culture. From my mother's side, I don't really think they thought anything about the Arabs. But didn't the question came from somebody who's Arab themselves, from the Arab world, and they said, "How could you Jews not know you were coming to displace other people?" I don't know. I don't want to answer this question. נולדת בישראל? לא. איפה? איפה נולדת? צרפת. צרפת. אוקיי. מאיזה שורשים? אשכנזים? אני שקשוקה. שקשוקה? מרוקאית? לא, אין מרוקו, יש אלג'יר ותוניס. אלג'יר ותוניס. אוקיי. ואימא שלי בצרפת נולדה. גם, אוקיי. אוקיי, אבל משורשים מתוניס או? לא חשוב, אמרתי כבר, שקשוקה, זה כל הצפון אפריקה. אוקיי, אז השאלה, מה חשבת שיהיה, או משפחה, שחשבו שיהיה עם הערבים שבאתם? שלא יהיה ויכוח איתם, שהכל יהיה טוב? אני באתי בגיל 14, לא חשבתי בכלל על הערבים, ולא חשבתי שום דבר כזה. באתי למדינת ישראל. נגיד ההורים, מה הם חשבו? ההורים? הם בצרפת, אני נשארתי לבד פה. כן? בגיל 14? עשיתי עלייה לבד. כן, הם ניצולי שואה, הבנתי. אני נשארתי... בחרתי לבוא לפה לבד. ולא חשבת על הערבים, מה יהיה? לא חשבתי על הערבים, לא חשבתי על כלום. אבל מה? הייתי תקופת מה בפתח תקווה, והייתי רואה אנשים עם פסים וזה וזה, אז אני כותבת לאבא שלי, יש פה מלא ערבים. אז בסוף זה התברר לי שזה עיראקים. עיראקים יהודים. כן. בקיצור, הכל קיבוץ גלויות, והלוואי ואנחנו נתאחד ונהיה עם אחד, ועם אחד שלנו, כן? היהודים. היהודים והערבים שרוצים לחיות איתנו, סבבה. מי שלא רוצה לחיות איתנו, יש לנו מספיק גבולות ללכת. מאיזה דאטה? מרוקאי, עיראקי. אוקיי, יאללה, נשאל אותך את זה. מה הסבא וסבתא שלך באו, נכון? כשהם באו לישראל, מה הם ציפו שיקרה כשהם הגיעו לארץ בקשר לערבים? מה הם חשבו שיקרה? מה הם חשבו שיקרה? מה? אני אסביר לך. המדינה הזאת היא שלנו, של היהודים. לפי התורה, אוקיי? זה מה שהם חשבו. לא, זה לא מה שאנחנו חושבים. זה מה שכתוב, ויש לא, לא, אני שואל אותך על הסבא וסבתא, מה הם חשבו? לא, סבא שלי הגיע כי ערבים עדפו אותו מעיראק, ורדפו אותם ועשו בהם פוגרומים בעיראק. בגיל 6-7 גירשו את המשפחה שלו ואת כל המשפחה המורחבת וכל העיראקים הישראלים מהאדמות שלהם ומהבתים שלהם ומכל השטחים שלהם,
וגירשו אותם. אז מה הם ציפו שיקרה עם הערבים? שהם יקבלו ערבים? את זה? הערבים שיש פה. אני לא יודע. ספציפית בראשון לציון, איפה שאני גר, הברון רוטשילד קנה את האדמות. נכון. ואני גר לא היו ערבים שם. אדמות שלנו. נכון. אוקיי. הם עברו ישר אני לא גר לראשון? באזור כבוש, כן, הם רגע. הגיעו ישר לראשון למעברה בשם נחלת יהודה. אוקיי. אוקיי? זה אדמה שקנו אותה, שהברון רוטשילד קנה אותה. זה לא איזה שטח כבוש או ערבים עפו מהבית שלהם בשביל שהם יגיעו לפה. אותם גירשו מהבית שלהם בשביל שהם יגיעו לפה. ספציפית אני אגיד לך, אני מאושר שהגענו לפה. זאת הארץ המובטחת של היהודים. אוקיי? אנחנו פה 5,000 שנה על האדמה הזאת, לפי הספירה היהודית. אוקיי? ואני גאה להיות אזרח בארץ ישראל, אזרח יהודי בארץ ישראל. בסדר גמור? יכולנו להמשיך ולחיות בשלום, כמו שחיים ביפו, כמו שחיים ברמלה. המשפחה שלי גם אז ההורים שלך, כשהגיעו, היו פה ערבים. כן. והם ציפו שהם יגיעו, נשארו, יכלו להישאר, להתקדם, להתפרנס, ללמוד, שכולם להתפתח. יהיו אפילו מתחת ישראל. אין בנו שנאה לאף אחד, אנחנו קודם כל בני אדם. זאת נקודת המוצא שלנו, לא משנה מאיפה הגעת. חיינו גם בגולה עם ערבים. של דבר- לא הייתה שנאה ואיבה שם, דווקא השנאה הגיעה מגרמניה, לא מאנשי ערב. אבל הוא אמר שנזרקו מעיראק, הם לא? בגלל, במלחמת העולם השנייה, מי גירש אותם? גם היטלר הגיע לשם. לא הבנתי, מי גירש אותם? גם בעקבות השואה. בעקבות השואה כל היהודים נרדפו בעולם. אבל ההורים שלך מעיראק. בעיראק נזרקו בגלל השואה? כן. לא הבנתי. כן, השואה, האנטישמיות, איפה היא רדפה אותם? מי התסיס את זה? לפני זה לא היה. לא היו לפני. למה גל העלייה? אבל הם טוענים שזה בגלל ציונות. זה גם וגם. בוא נחשוב באמת, למה גל העלייה הגדול ביותר הגיע אחרי שנות ה-50? אחרי מלחמת העולם השנייה. כי מצאו להם בית פה. כי יש להם לאן ללכת. וזה מה שהיה חשוב. שיהודי נרדף בעולם, שיהיה לו לאן לבוא. מדינת ישראל לא סתם שלחו את היהודים לפה, כי יש לנו הצדקה היסטורית לפי התורה ולפי האתרים היסטוריים ומורשת שלנו על האדמה הזאת. אחרת היו שולחים אותם לאוגנדה, נכון?